באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. היי, אני דימה, בעל עסק, תקשורת מחשבים ומצלמות אבטחה. היום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים איך אפשר להתמודד עם החוסר קליטה באינטרנט וגלישה איטית. באינטרנט יש מלא הסברים וסרטונים איך להתמודד עם החוסר קליטה. יש מגברים וריפיטרים שמה שהם עושים, העבודה שלהם להעביר את הקליטה ממקום איפה שנמצא ראות הראשי למקום איפה שיש חוסר קליטה. עכשיו, החיסרון שלהם שהם מעבירים רק את הסיגנל של הקליטה, הם לא מעבירים את העוצמה של הראוטר. אז זה דבר אחד. דבר שני, זה מגדיל טווח דרך החשמל. החיסרון שלו שהמוצר הזה עובד אך ורק על פאזה אחת. נגיד אם יש כמה מפלסים בבית ויש שתי פאזות חשמליות או יותר, אז המכשיר הזה לא עובד תקין, פשוט מתנתק. יש עוד פתרון אחד, זה הכי בטוח ויציב, זה הקבל רשת בנקודת גישה. נגיד בכמה, אנחנו מעבירים קבל רשת לקומה מסוימת, מתקינים נקודת גישה ואתם מקבלים את כל העוצמה וכל הקליטה של הראוטר הראשי בבית. לכן אני ממליץ לכם על הפתרון של קבל רשת ונקודת גישה. תודה רבה.